זמן של משיח זה זמן של גאולה. זה זמן שצריך בו זכויות. בכדי לשרוד, צריך הרבה אמונה. אבל מנחם אלן דלמירים הנבלה ושלום כותב שבזמן הגאולה העתידית תהיה קשה האמונה יותר מלטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות. אז תבין על מה אני מדבר. זאת אומרת שזה חתיכת ניסיון. הניסיונות יהיו לא פשוטים. ניסיונות של האמונה. מה אנחנו עושים? אלה ברכב ואלה בסוסים. ואנחנו בשם אדוני מזכיר מה קרה ונפלנו חכמנו ונתעודד. התעודד רבותיי, היהודי צריך עידוד. עידוד פירושו של דבר, אני צריך לעודד את עצמי ולדעת, תמיד להזכיר לעצמי, אני בן של מלך. עם ישראל כשהיו בתור מצרים, הם ידעו. אני הבן של הקדוש ברוך הוא. בהתחלה זה היה מזוזל אצלם, כי כל היהודי היה יותר מרשות הרבים. מי שעובר יכול לתת לך כפה, להוריד לך את האוזן, לקחת לבן אדם את היד, ואף אחד יכול להרוג אותך, אף אחד אומר כלום, כאילו. יהודי זה אפקר. אבל אחר כך כשהתחילו המכות, היהודי התחיל להתעלות. למה? הנה, אני יהודי, לי יש. מי ששמע פעם את הדיסק, גאוות יחידה. אני יהודי, לי יש מים ולנוצרי יש דם. ולמצרי יש דם. למה יש לי מים? כי אני יהודי. אז המצרי מקנה ביהודי שהוא יהודי, בפעם הראשונה בעולם. צפרדיה, המצרי מדבר איתך ועושה, יש לו צפרדים בתוך הבטן, כי הוא ששתה מים. מים נפחים צפרדים. המצרי יש לו בצפרדים בבטן, בצפרדים בבית, ורעש, והיהודי, אין לו כלום. קינים אותו דבר, המצרי מתגרד, והיהודי, אני יהודי, אין לי, הוא יכול לעמוד ליד המצרי, הוא לא נדבק. זאת אומרת שבאמת אפילו אנשים שיהיה להם קינים מן הטבע, באותה תקופה נגמר להם הקינים כדי שלא יאמרו שגם ישראל יש קינים. אז היהודי נהיה מבסוט בכלל, גם מי שהיה לו קינים נגמרו לו הקינים. אתם מבינים? בזכות המצרים. שם המצרים, הקינים במצרים, זה לא הקינים שלנו שאין בהם שיעור. שם כל קינה זה כמו פול. היא לוקחת פול של דם. כל מציצה זה כוס רוח. אז תבינו, היהודי התעלה. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים להרגיש גבוה. מה זה להרגיש גבוה? אני בן של מלך. זה לא משנה מי אתה, למה אתה, כמה אתה ואיך אתה. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? כל אשר יקרא בשמי ימלט. אתה מתיר לעשות חשבונות. רגע, אני ראוי, לא ראוי. וחנותי את אשר רחון ורחמתי את אשר רחם. חנותי את אשר רחון אף על פי שאינו ראוי, רחמתי את אשר רחם אף על פי שאינו זכאי. כך כתוב חז"ל. זאת אומרת, זה תלוי באמונה, במידת האמונה שלך, זה לא תלוי בשום מעשה. וזה מה בא חבקוק ועמידן, אחד צדיק באמונתו יחיה. דעו לכם, יצר רב נזיע ליישת האדם ולהגיד לו, אתה לא שווה כלום. זה התקופה הזאת. להוריד אותך, לשאול תחתית ולהגיד לך, אתה לא שווה כלום, אתה לא שווה כלום. וזה העבודה שלו, הרגע שהוא הגיע לשם, אין לך אמונה, אין לך ביטחון, אתה בחוץ.